ובואו נתחיל. אז גם כמו שאמרתי, אנחנו קצת נחזור על דברים שדיברנו עליהם, נסכם את השפה הצילומית שדנו בכל העונה הזאת, וגם נתייחס לצילומים שלכם. אז נתחיל בקומפוזיציה שהיא למעשה תוצר של היחסים בין האובייקט לבין הפריים של הצילום, ובין האובייקטים השונים בתוך הצילום. ובעצם זה הצורה שאנחנו בוחרים למקם את העצמים השונים בפריים עצמו. וכמובן, בתור צלמים אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה הכי טובה, בצורה שהכי תגרה את עין המתבונן ותסקרן אותו. אז נתחיל בצילום של ישראל, שאני רואה שהוא איתנו, נכון? אני איתכם. יופי. אז זה צילום של ישראל פומרנץ, שהוא נתן לו את הכותרת בריאה ויצירה, ומישהו רוצה להתייחס לצילום ברמה, מבחינת הדברים שעסקנו בהם ודיברנו עליהם, וממה מורכב צילום ומה כל הנושאים שעסקנו בהם, אז ניתן לאחד או שניים להגיב, ואז אנחנו נגיב, וישראל, אם אתה רוצה להגיד משהו על הצילום שלך אתה מוזמן, אנחנו רק ננסה לעשות את זה קולח כדי שבאמת נספיק לעלות כמה שיותר צילומים. אתה רוצה להתחיל, ישראל? כן, האמת היא האמת היא שאת הצילום הזה צילמתי לפני ששמעתי, אחרי הרצאה, אבל לפני שראיתי את הפוסט שלכם לגבי מטרת הצילום השבועית, כי הייתי באותו בוקר בים, ובמקרה צילמתי את התמונה הזאת, ושחזרתי הביתה וראיתי את הפוסט, וראיתי מה המטרה של הצילום, אז מצאתי את התמונה הזאת ואותה שיתפתי. ומה היה באותו פעם ששיתפת, אתה זוכר מה הייתה מטרת הצילום אז? כי היו לנו הרבה. לא, באותו יום יצאתי בלי קשר, יצאתי כן. עם כמה חברים אוקיי. לצלם בחוף הים, בלי קשר בכלל לצילום, למטרה. אוקיי, ואז מישהו אחר רוצה להגיד מה הוא חושב על הצילום, מה הוא חושב שטוב בו, מה הוא עושה אותו מעניין? Anyone? לא. בסדר, אז אנחנו... מה שאני ראיתי... את התנועה של הגלים, זה נותן לזה איזשהו מימד נוסף. התנועתיות שבתמונה. נכון. זה כנראה יום שהוא קצת מעונן. אז נכון. הצבעים הם לא הכחול הזה שתמיד רואים, אלא משהו כזה, צבעים רגועים גם יותר. נכון, היה מעונן. יש פה דרמה, הייתי אומרת, יש פה דרמה, וחוקר השלישים אנחנו רואים פה גם כן. נכון. מי זה אמר עכשיו? אורה? אורה, אוקיי. הצבע של הגלים הוא כמו כסף, הוא ממש כסוף. מאוד יפה משחק הצבעים פה. כאלה צבעים נהדרים. עכשיו, יש פה גם יצירה וגם בריאה. הבריאה זה יש מאין, אבל בקצה יש שם אוניות, אם אני לא טועה. נכון, מפרסים. אוניות, אוניות מפרסים, אז זאת היצירה. הים לא. הוא הבריאה, והאוניות הם היצירה. זה לא אוניות, זה מתקן הגז, מתקן הפקת הגז ליד חדרה. עדיין זה יצירה. נכון, יצירה טכנולוגית. כן, יצירה אנושית. זה ממש נראה כמו מפרסים. אז נכון, אז כל מה שאמרתם נכון, גם הצבעים הקצת מונוכרומטיים האלה, וגם הברק הזה על המים, וגם הגל הזה שהוא בתנועה, שבצד השני של הצילום יש את הקטם החום, שהוא מאוד קונטרסטי לשאר הצבעים, אז באמת זה צילום נהדר. ובאמת יש בו, אם מנתחים אותו, אז באמת הרבה מהדברים שלאורך הדרך דיברנו עליהם, הם מתממשים פה. אני מתקדמת הלאה, יפה שרון. יפה, תיתנו, יות תיתנו, אבל היא בחושך. אז מישהו רוצה גם שתי מילים על הצילום הזה? אני איתכם. מה שבולט פה זה הערפל, שמוסיף לזה המון המון
אווירה. עניין, אווירה, דרמה שוב, כן. אולי זה בן 40. הייתי בסיור מקצועי באוקראינה, בדרך בין עירונית, ממקום למקום, אין להם ילו, אין איפה לעצור ולהתפנות, מה שנקרא, וכמו שאנחנו אוטובוס מלא סוכני נסיעות, האוטובוס עוצר לצד הדרך ואומר, תמצאו לכם פה שיח, לא יאומן. אני ככה מביטה סביבי, זה היה שעת בוקר מוקדמת, אני רואה את הערפל הזה, ומתוכו מבצבץ לי עיקר עם עגלה וסוס, וזה, את יודעת, החזיר אותי אחורה עשרות שנים, וזה משך לי את העין, וצילמתי. זה הזכיר לי את העיירה היהודית, ממש, עם העגלונים שיוצאים בבוקר. נכון, ויש, אז באמת יש משהו עם הפוג הזה, עם הערפל הזה, שהוא נורא יפה, ועושה משהו מאוד... נותן משהו מאוד מיסטי כזה לצילום, וגם הענפים האלו שהם במה שנקרא הפורגראונד שלנו, הם בקדמת הצילום, וכאילו דרכם אנחנו מציצים לסוס ועגלה אלו, וגם האור הזה של הרפל זה אור, לפעמים קשה לצלם בו, אבל זה אור מאוד רך ומאוד, שמאוד משדרג את הצילומים. עוד... העצים הם כמו מסך בעצם, שלפני התמונה. זה היה חודש אוקטובר, העצים בשלכת, ואנחנו רואים פה בעצם כמה שכבות, שכבה אחת יש לנו מעין מסך כזה של תחרה בצורה מסוימת של הטבע, שדרכו אפשר להציץ כאילו לעולם קדום, ממש ככה. יפה. לי זה מזכיר את הסדרה זרה בנטפליקס, ממש מזג האוויר של סקוטלנד, ואפילו הדמות, אפשר אולי לקחת אותה מה... אנחנו מדברים על 1750 ומשהו, גם העגלה עם הסוסים, ואפילו הבן אדם יכול להיות, אם היינו רואים תווים יותר ברורים, אז... אז יכול להיות שלא, אבל מאחר והוא קצת מאורפל, אז זה אפילו מזכיר את הלבוש. זה מזכיר תקופה קדומה, אבל זה צולם ב-2006 בערך. קצת כן. כמו באמת צילום מסרט, כאילו, משהו. אני מתקדמת הלאה. רמי, שגם אתה כאן, אתה יכול לפתוח מיקרופון? כן, התמונה הזו צולמה בעיר עתיקה ביפו, בסיור שעשינו עם דני פילץ, הצלם. ומה שמשך לי את העין זה המדרגות שעודות שם לסמטה, ומעליהם יש את הדגל, המרפסת עם הפרחים והגגון. זאת אומרת, יש כאן תמונה שיש לה גם שכבות וגם עומק, שברקע רואים את החלון הקטן של הים, של המפרד של יפו. וזה צד לי את העין, וזה מה שיצא. נכון, אז עוד מישהו רוצה להגיד משהו על הצילום? מבחינת השפה הצילומית גם. ניגוד בין הצבעוניות, צבעוניות חזקה, וניגוד בינה לבין האבנים הבהירות. יש כאן מיוחד, שהים, שהוא בדרך כלל התמונה הרחבה בראש שלנו, כאן הוא דווקא תמונה קטנה, מציצים אל הים. זה לא רגיל, זה מיוחד. נכון. יש גם, יש כאן את הנושא הזה שדיברנו עליהם, שנובע מהזווית, אבל יש פה את העניין הקווים, דיברנו על פרספקטיבה, ומה גורמים קווים אלכסונים, איך הם נותנים, איך הם מוליכים את העין, שזה גם אחד הדברים שבונים צילום ועושים צילום טוב. אז ממש ההתכנסות הזאת של הקווים היא קצה הפריים פנימה, שולחים אותנו ממש באמת להסתכל ולשים לב לכל הפרטים, כולל הדמות הזאת שנמצאת למטה. בסוף המדרגות רואים שם דמות. זה באמת הכתמים האלה של המים ושל הדגל מעל, וכמו שרמי אמר, שזה שכבות
נותנים הרבה עניין לצילום הזה. זה צולם ביפו? כן. צולם בעיר עתיקה ביפו, בכיכר, לא זוכר איך קוראים לכיכר הזאת למעלה. זה היה סיור צילום של שאנחנו הזדמנו דני פילד עם הצלם הזה, שיהיו עוד סיורים איתו אם תהיו מעוניינים, זה היה, היו סיורים מאוד מוצלחים. עוד צילום. אני רציתי להגיד לגבי הציור הקודם. אפשר? כן. הם מפריע לי, יש פה חדש וישן. יש פה את המבנה הישן, כלומר, החלונות המיוחד, חלונות כנראה שהם מקוריים או שלא, אבל מפריע לי ההדבקה הזאת של המרפסת, שהיא לא שייכת בעצם, הפרחים קצת מרקחים את זה, אבל כל היציאה הזאת של המרפסת... אבל זה, זה האדריכל, זה לא הצלם. כן, לדע, ברור, לדעתי, לא, אבל אני אומרת... לדעתי זאת המרפסת המקורית שעברה איזשהו שיפוץ. התמונה יפה מאוד, תמונה יפה מאוד, אבל... אז אנחנו מתקדמים, אז זה צילום של ישראל, ומישהו רוצה להגיד שתי מילים? תמונה מדהימה. אבל בואי תגידי לנו למה היא מדהימה. בואי תנסה להבין מה עושה אותה מדהימה. כן, הקו הישר הזה למרחק, עם הירח, לא, עם הקטע הגלולי הזה, שמים קונטרסט כזה מדהים, לא יודעת, ישר שזה נפתח לי, הרגשתי שזה מכה אותי. אז נכון, יש פה כמה אלמנטים, ראשית שוב, הקווים מתכנסים שדיברנו, אפילו אני ישראל הייתי שמה את הטלפון על המעקד, למשל, פעם תנסו לפעמים, אפילו הייתי מתקרבת עוד טיפה למעקד, שהפריים ממש התחיל ממנו. זה כולם עם מצלמה, לא טלפון. אז גם את המצלמה אפשר לשים על המעקה. זה כמו שבזמנו אמרנו, אם צריך תשכבו על המדרכה, על הכביש, בזהירות כמובן, כן, אבל, או לטפס, כאילו שדיברנו בזמנו על זוויות, על זוויות. ומעבר לאלמנטים שהם יפים, והזווית הזאת שהיא יפה, שזה ההתחלה של הגשר הזה עם המעקה, מה שעוד נותן המון לצילומים, וזה, תהיו מודעים לזה, זה השילוב בין אור מלאכותי לאור טבעי. מה שנקרא daylight, שזה אור יום, ותאורה חמה, שבדרך כלל זה פנסי רחוב, וזה התאורה בתוך הבתים, שהיום גם זה כבר לא בדיוק, בתוך הבתים יש את כל הלדים והמנורות החדשות, אבל עדיין השילוב הזה תמיד של אור יום עם, עם תאורה מלאכותית, יש בו תמיד יוצר איזשהו קסם. ובדרך כלל זה באמת בשעות ארבעים, שעדיין יש את האור יום, וכבר אפשר לראות שיש אור בבתים. אז זה ממש... נראה שהבניין שם, העגול הזה קצת, הוא בהיריון. הוא בהיריון? הוא בהיריון מתקדם. הוא אפילו בהיריון מתקדם. זה מגדל המפרס בחיפה, בקריית הממשלה. מקסים. אני מתקדמת. מינה כאן? נראה לי שראיתי את מינה מקודם? לא יודעת, לא. אז לא, יכול להיות שהיא לא פה. מישהו רוצה להגיד משהו על הצילום הזה? הניגוד בין הקווים המתכתיים לבין העלים האלה. עלים מן הטבע שפזורים ככה בצורה חופשית. לגמרי. כמו משהו חזק מתחתי מול הדבר השברירי הזה, העלים הנידפים האלה. מול הטבע. וגם הקווים האלו, שוב פעם, הקווים האלה שזורקים לנו את העין לתוך הפרם. גם... צילום מקסים. הניגודיות והטקסטורות. וגם הצבעים שהם קצת מונוכרומטיים כאלה, עושים את זה מאוד מיוחד. אני מתקדמת לגלעד אופיר, הוא כאן, אני חושבת. אז אני אגיד בקצר, בשתי מילים, זה,
זה בעצם מין גלויה כזאת, זה צילום שאנחנו לא נגיד שהוא ממש צילום קלאסי לאיך לצלם מין נמל או מפרץ, וגם פה תשימו לב, יש את העניין הזה של ערבוב של תאורה, כי על הבתים נופל אור שהוא כבר כנראה אור של שמש שמתחילה להיות קצת נמוכה והיא חמה, לעומת השמיים מרחוק שהם עדיין תחלת, תחלחלים וגם המים, אז יש משהו בשילוב הזה מאוד יפה, וגם הזווית שלו, שיש עוד פעם, יש פה קווים אלכסוניים, שזורקים לנו את המבט לאחורי הפריים, לבקגראונד, לרקע. יש השתקפות יפה. יש השתקפות יפה, אז זה גם, זה כאילו משהו קלאסי, אבל הוא מצולם מאוד יפה. זאת הפרדה מעניינת, בין הבתים הרחוקים, שאין שם בכלל צבע, כאילו אפורים כאלה, לבין הצבעוניות של ההר הזה, האלכסוני. נכון. זה ישן מול חדש, במרכז בפנים רואים את החדש, ומקדימה יותר רואים את הישן. מעניין אם זה צולם במצלמה או ב... בטלפון. או בטלפון. תראו, היום במצלמות, בטלפונים שלנו יש מצלמות, ככל שגם הטלפונים יותר חדשים, המצלמות הן באמת באיכויות מאוד מאוד גבוהות. בעיקר ההבדל בין מצלמה היום לטלפון זה מה שנקרא ה-output, זה מה אתה עושה בסוף, אם אתה רוצה לעשות הדפסה. עכשיו, תלוי גם איזה הדפסה, אם אתה רוצה לקחת, לעשות הדפסה מטלפון של משהו שנקרא נגיד A4 או A3, 30 על 40, בגדלים כאלה, אתה עדיין תקבל איכויות מצוינות, גם אפילו יותר. עם מצלמה, כשאתה מצלם במצלמה, מצלמה, אז אתה יכול לעשות הגדלות הרבה יותר גדולות. אבל בגדול, גם המצלמות של הטלפונים היום, החדשים בעיקר, הם ברמה מאוד מאוד גבוהה. אופרה, אלייך? כן. אז עכשיו נראה כמה תצלומים שמה שמודגש בהם זה האור. אנחנו גם ראינו הרצאה מאוד מקיפה ומעניינת וטכנית על האור, וראינו שיש לו לאור כמה סוגים, הוא רך, הוא קשה, הוא ישיר, הוא עקיף, ובצורה הזו הוא ככה גם משפיע על התצלומים ועל הנושא, זאת אומרת, הצלם ממש כדאי שישלוט בשעות, מתי לצלם, כדי להוציא את את המסר שבעצם הוא רוצה להעביר לנו. הרבה פעמים האור הוא מה שמייצר אצלנו בכלל את התגובה הרגשית לצילום, וכדאי להסתכל עליו, תמיד להסתכל, להביט בתמונה ולחפש אותו. תמי תוכל להעביר. אז בואו נראה אם מישהו ככה רוצה להגיד, דן כאן? לא חושבת. אוקיי, אז פה יש שימוש באור, שימוש... צללים. בדיוק, אי אפשר לא להסתכל, אז אם מישהו מוכן להבחין, מישהו מוכן ככה להגיד משהו על זה? מישהו יתחיל להגיד, אמרתם... צללים של השיח וצללים של המטריה, כל הצללים. נכון, אז מה איתם? מה זה תורם לנו לתצלומים בכלל? מה היה קורה אם הם לא היו? משחק של אור וצל. זה היה צילום בנאלי, אם לא היו רק צללים. נכון, היה צילום הרבה יותר בנאלי. תשימו לב שגם בצללים יש לנו גוונים בתוך הצללים, יש לנו צללים במטריה ש... מטריה מאוד בולטת פה בצבעוניות שלה. נכון. על הרקע של הצבעים האפוריים, אני לא יודעת אם להגיד אפוריים או ש... כן, גוונים של אפור... של סתם, מה שנקרא. בז, אפילו מרחוק יש צללים. מרחוק מרחוק. כמו תלמים כאלה של האדמה. נכון, נכון, יש אור וצל, יש אור וצל, יש לנו פה את השיחים האלה, את המטריה לעומת המטריה הצבעונית, אפילו הדמות היא גם לבושה שחור והתיק שלה הוא חום, הוא בז'.
אז יש איזשהו... המטריה שלה ממש פורחת לעומת העץ. לגמרי. אז שימו לב גם שיש פה, הוא פחות בולט, אבל יש פה גם את חוק השלישים, התיק שלה והגוף התחתון שלה זה בשליש התחתון. צריך לשים לב גם בתצלומים שעל כיוונים, על תנועה. זאת אומרת, הבחורה פה הולכת שמאלה, וזה יוצר איזושהי תנועה, היא גם נמצא במצב של הליכה, והרבה פעמים צריך לחשוב איפה להניח אותה, את הבחורה הזו. אם היא בצד ימין, אז יש לנו מרחב, יש לנו לאן להסתכל. אם היא כבר הייתה בצד שמאל, אז היא הייתה נעלמת לנו מהפריים. אז בעצם יש לנו פה אולי איזשהו סיפור קטן. לי נראה כאילו הכביש הוא לא כביש סלול, אלא עם חול, כי אפילו רואים פה כאילו את האבנים הקטנות. ככה לי זה נראה. יכול להיות, אנחנו לא יודעים. ופה אפילו לא ישר. בכלל לא קדימה. קדימה של של השמשייה. לגמרי, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. כאילו משהו מושך אחורה. מה זאת אומרת? התחושה הזאת שכאילו היא לא משהו עוצר, היא לא ממש משהו, או שיש רוח ומפריעה, אין לי מושג, אבל תחושה כאילו שזה קדימה ואחורה. אוקיי, מעניין. אולי זה הצל הזה של הקווים האלו נגדע קצת, אולי זה נותן תחושה של כמו נותן לנו בראש בתת מודע שזה איזשהו מחסום שהיא צריכה... אני מתקדמת שנספיק. כן, כן. אסתי פה? ראיתי אותה. כן, כן. אז את רוצה, אסתי, להגיד לנו משהו על הצילום היפה הזה? אוקיי, אני גרה בבאר שבע, בקטע הצפוני של העיר, ממש על גבול המדבר. בעצם הכביש, וכמה שבאר שבע יבשה, העניין של הרפילים כאלה, מזדמנים לעתים די קרובות בשעות הבוקר המוקדמות. עכשיו זה צילום מלמעלה על פארק חדש שהיה בבנייה, והוא נותן, היה מין אווירה מאוד סינית כזאת. לצורך העניין, ובעיניי הרפל לא מחסל, להפך, מגלה רמזים של דברים נסתרים. מצלם די הרבה דברים מעורפלים. אסתי, את השתמשת פה, אבל גם עשית באיזה שהם אפקטים, או שזה ממש נראה ככה? יש לי טלפון מתושה לך, וככה שאני לא יכולה לעשות הרבה, יכול להיות שהעברתי את זה בסנאפצ'אט, אני לא זוכרת, אבל בקטנה. זה באמת, יש בזה משהו מאוד ציורי באמת ויפה. כן. מישהו מהקהל רוצה להגיד משהו? זה מזכיר משהו כמו ציור סיני כזה, אסיאתי. יפני אולי, קצת. אייקו. בסין, מין סלעים כאלה שצפים, שכחתי את שם המחול. פרח לי השם מהראש, אבל יש הרבה ציורים שבאמת הם מציירים כאילו סלעים מרחפים, ואם מישהו היה שם הוא יודע שזה פשוט סלעים שמבצבצים מתוך הרפל תמידי על פני נהר, ולא המצאה. אז זה מאוד משך אותי. מקסים. אני מתקדמת אפרה? כן, רק אני רוצה להגיד, שאלו פה בצ'אט אם בחרנו רק את המוצלחות, כי גם מלא מוצלחות, מתצלומים לא מוצלחים אפשר ללמוד, אז לגבי תהליך הבחירה, אנחנו בחרנו לכל אחד מספר מועט של תצלומים, וניסינו, אני מקווה שהצלחנו, לכל מי ששלח, וכמובן שבמפגש חגיגי עדיף להתייחס לדברים המוצלחים ולא לפחות המוצלחים. אנחנו, אין לנו זמן להרבה מפגשים. אבל לא עשינו סלקציה, כלומר, אם מישהו שלח לאורך העונה 15 צילומים, אז ברור שניסינו לקחת את אלו שנראו לנו יותר טובים, אבל זה לא היו אודישנים באופן כללי. כולם עברו.
אז עכשיו יש לנו את ישראל מצטיין הכיתה. כן, הוא באמת מצטיין. הרבה שיעורי בית. ישראל, אתה רוצה, או מישהו אחר אולי, מישהו רוצה להגיד עם משהו כל כך, כל כך יפה, כל כך יפה. מה יפה? רגיש כזה, זו תפיסה ממש, עליה כותרת, את רואה בין, מתוכם גם כן את ה... הם קצת שקופים, והגבעול והירוק שעולה כלפי מחזיק. זה פשוט תמונה יפהפייה, וגם יש שם הרים קדימה או משהו, אני לא יודעת מה. זה אור אחורי, אור אחורי ותשקוף של כל השאר. מאוד זה, מה זה מה בעצם מה שעושה את השקיפות הזו, את ההבלטה היפה שאסתי אמרה? אוקיי. יש לו עין, יש לו ראייה וצילום עם הרבה רגישות. הוא גם מצלם הרבה. ממש מקסים, פרח יפה יפה. מומלץ לצלם הרבה. מישהו רוצה להתייחס לעוד איזשהו היבט בתמונה? אולי על המיקום של הפרח הזה? התמונה, לפי מה שאני רואה, צולמה מלמטה למעלה. ישראל פה קרא ברך או שכב, אני לא יודע מה, וזה נותן לזה זווית מאוד מעניינת, ויש כאן גם את הניגודיות בין הצבע הירוק והאדום של הפרח, לבין הרקע שהוא אפור כהה ואפור בהיר. מאוד, תמונה מאוד מעניינת. נכון. עכשיו שימו לב שגם הפרח הוא בפוקוס, הוא במיקוד, לעומת הערים שהם לא, והרבה פעמים הזה אנחנו יכולים ליצור את זה על ידי המרחק בין הצלם לפרח ולהרים, זה יוצר לנו את השכבות האלה ואת החוסר מיקוד הזה. ישראל, המיקרופון שלך סגור אם אתה רוצה להגיד משהו. ישראל, מיקרופון. ישראל, המיקרופון שלך סגור. סליחה. אני באמת קראתי ברך, והייתי במצב שהכלנית הסתירה את השמש. כן, זה באמת מדהים. אני מתקדמת? כן. עוד ישראל? עוד ישראל. מישהו רוצה להגיד משהו על זה? אם זה מעניין, למה זה מעניין? מה הוא עשה פה? איך הוא הגיע לתוצאה הזו? יש כאן תנועה כזאת. תנועה של מה? גם של האליפסה הזאת, מין אליפסה, וגם של המכונית, אבל יותר של האליפסה הזאת שבמרכז. הקווים האלה פה. כן. נכון. שאפילו אם לא הייתה מכונית, הייתה פה תנועה, להרגשתי. יש שני כוכבים. הייתה פחות תנועה, אבל מישהו ככה רוצה להסביר לנו מאין נובעת התנועה הזו, האליפסה הזו, מאיפה היא? איך היא נוצרה? למה היא פה? מישהו כתב שחשיפה ארוכה. הפנסים. הפנסים, חשיפה ארוכה. ישראל, אתה רוצה להגיד משהו? יש את הכוכבים גם, מאוד יפה. יש ירח פה בצד. כן, זה... עמדתי בשדרות בן גוריון, מתחת לגנים הבעיים, וצילמתי את הכיכר כשאוטובוס עבר עם חשיפה של שנייה, ואז מה שראיתי יותר מאוחר שדרך החלונות שלו רואים גם את המשך הרחוב. כאן, זה בעצם האוטובוס אתה אומר. כן, זה אוטובוס שעבר. אז תראו איזה פטנט כזה. והכוכבים שמישהו אמר זה פנסים, זה הפנסים הרחוב. זה פנסי רחוב. בגלל החשיפה הארוכה, הם קיבלו את האפקט הזה. אין ירח פה בצד? מעלה, אולי זה ירח. זה ירח. זה יכול להיות עוד דברים, אבל אולי זה ירח. טוב, אני מתקדמת. אלנה פה לדעתי. אלנה? ראיתי אותה מקודם. כן. את רוצה להגיד? שלום. שלום, שלום. אלנה, את רוצה להגיד משהו? כן, אלנה, שומעים אותך. את רוצה לומר משהו על הצילום שלך?
זה היה כזה צילום ספונטני. אני בדרך כלל צילמתי במסרטה. עכשיו, הרבה פעמים הייתי עוברת והייתי אומרת, וואי, חבל שאין לי מצלמה לידי, איזה דברים יפים שאפשר לצלם. אז רכשתי טלפון ליד חדש, בדיוק, הלכתי לטיול רגלי, פתאום ראיתי את התמונה הזו, אמרתי, אני חייבת לצלם את זה. בזריזות הוצאתי את המצלמה, את הטלפון ליד, וצילמתי. זהו. ועכשיו אני כל הזמן עם טלפון שאני רואה משהו יפה, אני מצלמת. נדבקתי בצילום סטילס, לא וידאו. אוקיי. מישהו רוצה להגיד משהו? איך נוצר האפקט הזה? כבר דיברנו על זה, על תאורה, איזה סוג של תאורה זה. איך אנחנו יוצרים את החשוך בקדמת התמונה לעומת המואר בבקגראונד. טוב, אז אני פשוט אחזור על זה. בגלל שאנחנו רואים פה שקיעה, והעצים הם כביכול בצל, והמצלמה קוראת את האור מהשקיעה. ואז בעצם היא אומרת, יש פה הרבה אור, אז אני לא אתן כל כך הרבה אור, אני לא אפתח צמצם, לא אעשה מהירות איטית. ומה שקורה זה שהשמיים נחשפים כמו שצריך, פחות או יותר, וכל החלק הקדמי נשאר בחושך. אז זה גם איזושהי שיטה ליצור איזשהו צילום אווירה, הרבה פעמים, הרבה פעמים חתן קלה, כזה מצטמים פה, מוארים אבל. זה סוג של אפקט. זה רגע מעניין, שהקפיע פה רגע של אור וחושך ביחד. הייתי חייבת לצלם די מהר, כי שמש הייתה ממש עוד מעט שוקעת. זה גם מה שנקרא אור אחורי. נכון. שבדרך כלל יוצר סוג של צלליות. הצללה. טוב, אנחנו נתקדם. פה יש לנו צילום של דניה, שהיא הודיעה שהיא לצערה לא תהיה היום, היא מבלה בחול, אני מקווה. אז בואו נראה, מישהו רוצה ככה להתייחס פה, להגיד מה בולט פה בתצלום הזה, מה הנושא אולי. מישהו? לא? זה נראה כאילו רחבת ריקודים ואורות על הרצפה ככה מרצדים. קוראים כאלה? אני לא יודעת. כן, מישהו פה אומר תאורה, אפקטים באולם. כן, מישהו כתב פשוט בצ'אט. זה הכנה למשהו. נכון, כי הרגליים עומדים כאילו, זה הכנה, נכון. לפרוז'קטורים מאירים את האורות על הפרוז'קטורות. אוקיי, אז שימו לב לצבעוניות. הצבעוניות פה היא חמה. הרבה אדום. הרבה אדום, צהוב, היא מאוד חמה. אין פה כמעט, אני חושבת, שום דבר בפוקוס. אז אפשר להגיד שזה בכוונה, אבל אפשר גם ללמוד מזה. שבמקרים כאלה צריך להחזיק את המצלמה מאוד מאוד יציבה, לפחות שהדברים שלא זזים יהיו בפוקוס, והדברים שזזים הם במילא יהיו לנו מטושטשים. זהו, תמי, את יכולה לעבור. טוב, זה שלי, בבקשה. אורה, ציון. כן. שתפי אותנו. זה צולם מהבית, מתוך הבית, כלפי חוץ. זה זריחה שעולה במזרח. איזה קומה? אני חמישית. יש לי חלונות לצד מערב, ויש לי חלונות לצד מזרח, וגם לדרום, לצד דרום. ואני מדי פעם ככה רואה איזה שקיעה יפה, אבל פה זאת זריחה ש... עם פלאפון כמובן, מצלמה של פלאפון. זה מעניין איך האור מתמקד במרכז, מסביב חושך או
תאורת רחוב. ללין, תאורת רחוב, לאור באמצע. אבל מה זאת אומרת, מה זאת אומרת מעניין? זה הצלם, הצלם... זה מעניין. רואים גם את הרחוב פה רואים? וגם את הבתים הגבוהים יותר? שמוארים. כן. אבל זה מעניין, כי זה לא מתערבב. כי השחור, יש בו האור של השמש, אבל הוא שומר על השחרות שלו. כן, כן, נכון, יש פה חלוקה, מישהו גם אומר את זה בצ'אט, וכנראה השמש עוד לא ממש זורחת, אז עדיין חשוך, עדיין לילה. ואמרנו גם את זה קודם, תמי אמרה, את השילוב בין האור הצהוב, יש פה תאורה ירוקה, האור הלבן, יש פה הרבה ריצודים, יש הרבה תנועה בתוך התמונה הזו בגלל זה. גם אור כתום. כן. לפעמים גם בחשיפות שהן קצת יותר ארוכות, גם אם אנחנו לא מודעים להן, כשתנאי האור הם פחות טובים, אז בגלל כל מיני חלקיקים שיש באוויר, ואנחנו בארץ יש לנו כנראה הרבה חלקיקים, כי אין פה הרבה ימים בשנה שהשמיים הם ממש, תמיד יש לאופרה ולי ויכוח, כי אני אומרת לה שבישראל כבר אין כמעט ימים שיש שמיים כחולים, זה ממש ביקורים נדירים בארץ, אבל מה שהחלקיקים האלה עושים, הם עושים גם את המריחות האלה, או לפעמים את הקרניים האלה, או מקודם שראינו אצל ישראל משהו שנראה לנו ירח, זה גם לא בטוח שזה ירח, זה יכול להיות איזה הבהק של משהו, שבגלל שהחלקיקים מחזירים איזשהו אור... ביקו, אתה רוצה לבוא לגג? בוא. טוב, אני יכול... דמי, את צריכה להבין. תודה. אסתי. אסתי, גם להקריא לנו את הכותרת. סליחה, לא שמעתי מה אמר. שאת גם מוזמנת להקריא לנו את הכותרת. אוקיי, זה זריחה במה שאני קוראת ספר מדבר, כי כמו שאמרתי, יש את הכביש העוקף של השכונה הצפונית ביותר בבאר שבע, ומעבר לזה יש מדבר, וזה פשוט מתוך בניין ש... קלה את הזריחה בתוכו, או את הטרום זריחה למעשה. שמש עוד לא עלתה, רק הקרניים הראשונות שיצרו את הצבע הזה, ואני אוהבת זוויות אלכסוניות למיניהן. כן, יש פה חשיבה גיאומטרית, רואים את זה. שימו לב, יש ריבועים, מלבנים, יש פה באמת את המסגור שאסתי אמרה. דרך חלון. מרפסת, חלון. מרפסת. ואין פה הרבה צבעים, יש גוונים. זה נראה כאילו פינה של בניין יותר, בעיניי. זה מרפסת כזאת, אני רואה פרגולה מבטון. אני הייתי ברחוב, לא בתוך הבית, וצילמתי דרך ה... פרגולה של מישהו אחר. זה נראה כמו ים בהתחלה. בהתחלה חשבתי שהמשולש הבהיר בהיר הוא כמו ים. לא ידעתי שזה באר שבע. זה הים של באר שבע. שתדעו שיש לנו מזרקה ששמה הים של באר שבע. אסתי, מישהו שואל פה, אולי את יודעת לענות על זה, איך נוצרו ההבדלים בגוונים? פה יש לבן ופה יש צהוב. האמת שאין לי מושג. כל מה שאני יודעת, אני אומר לך, זה טרום זריחה. זאת אומרת, השמש עוד לא עלתה וזה... מה שאני חושבת זה שאנחנו רואים שתי פאות של הפרגולה הזאת, שהפאה הזאת היא קרובה אלינו, באלכסון, זה הפאה של החזית הזאת של הבניין, והמשולש הבהיר הוא חלק מהמעקה הזה, שהוא בצד השני של המרפסת. אז איפה שכה זה אולי שתי פאות שהן אחת על השנייה, ולכן הן יותר אטומות, ולכן הן יותר כהות. זה מה שנראה לי, שזה הסיפור. אתם רואים, זה קצת אשרי כזה, זה כמו הציורים של אשר.
זה מעקה בצד הזה של הבניין, והחלק הזה זה מעקה בצד השני, וכנראה זה מה שיוצר את הגוונים האלה. אני מתקדמת, זה צילום מקסים. מסתורי, מסתורי. כן. מסתורי. יפה, לדעתי כתבה שהיא יצאה, נדמה לי? כן, אז רק אם מישהו רוצה ככה להעיר, גם בגלל שעברנו על צילומים שלה, ויש לנו עוד הרבה צילומים, אולי ככה מישהו רוצה להגיד איזה מילה על זה, משהו שתפס את העין שלו. זה גם כמו גלויה לדעתי נראה. כן, זה נראה כמו גלויה. וככה אני רוצה ככה להסב רק את התשומת לב שלכם, יש פה איזשהו, נראה לי איזשהו השתקפות של האר. כן. ומה שחשוב זה הרבה פעמים לשים לב על מה אתה עושה את הפוקוס. לפעמים הכל נמצא לנו בפוקוס, אנחנו מספיק רחוקים בצילומי נוף, אבל לפעמים אנחנו יכולים לעשות את הפוקוס על ההשתקפות למשל, ולפעמים זה יוצר איזושהי זווית מעניינת. הריכוז. זה נראה לי כמו, כאילו שזה צולם תוך כדי תנועה. יכול להיות. יכול להיות שזה מהאוטו באמת. הריכוז הזה של הלבן בקדמת הבימה, הוא מצד אחד נותן תחושה של גל, ואת שואלת מה פתאום גל, כאן זה נראה שאתו, זה בעצם השתקפות של ענן מלמעלה. נכון, כאן זה השמיים, כן. וכאן זה, וזה הערים, זה מין נגטיב פוזיטיב קצת כזה נראה. כן. כלומר, לא הבנתי בהתחלה מה, הוא הסיק אותי מאוד הלבן הזה, מה הוא עושה פה כאילו? אבל כן. אולי זה אפילו השתקפות ככה, אולי דרך חלון, או אולי זה נראה באמת מאוד משהו פה לא טבעי בתוך ההשתקפות הזו. כן, אבל מאוד מיוחד. כן, לגמרי. מאוד מאוד מיוחד. לגמרי. מישהו כמה העיר פה, בטח ראיתם שהצילום נראה ככה כאילו נשפך ימינה, בזכות הגל הזה. והפס הזה. אולי של... ייתכן שהפס למטה שעולה... זה מעקה של כביש? כן, כן, זה מעקה. כן, יכול להיות. כן, כן, זה נראה ככה. כן, נכון. אולי החלון היה פתוח, לא יודעים. תמי, את יכולה... אלנה? הלכתי ברגל טיול רגלי, אחרי גשם. פתאום ראיתי את העלים ואת ההסתקפות, אמרתי, אני חייבת לצלם, זהו. וצילקתי, אז אני מקווה שזה רגש אותי, יש את ההסתתפות של העץ מלמעלה ופשוט ראיתי את המראה ואמרתי אני אקפיא את זה, שאני אראה את זה. מישהו רוצה להגיד משהו? כן, אני חושבת שזה מיוחד באין פוקוס שלו. איפה רואה את האין פוקוס? מה מכוונת? זאת אומרת, זאת נראית תמונה שטוחה, בלי פוקוס, בלי נקודת מרכז. אלא כל העלים המפוזרים האלה, וזה יפה. מתכוונת שהיא לא התמקדה באין אובייקט מרכזי, כי כן התמונה היא בחלקה הגדול, בחלקה היא בפוקוס. בדיוק, רוב התמונה היא בפוקוס. כן, היא מתכוונת שאין איזשהו אלמנט שהוא הנושא הספציפי שלה. הנושא עלים והשתקפות של העלים והשתקפות של העלים במים. צילמתי את זה נמוך בשביל לקחת את הזווית. אבל תסתכלו שבכל זאת העין נמשכת לעלי המואר, כי הוא יותר מואר, הוא קצת במרכז, ובאמת יש פה, העיניים שלנו מסתובבות בין כל התמונה, כי אין משהו מרכזי או גדול, אחד, ובאמת שמים לב, אלנה אמרה פה שזה אחרי הגשם, באמת שמים לב שהעלים והתמונה נמצאת בתאורה מאוד מאוד יפה, רואים את כל הפרטים, אין איזשהו סינבור, אין איזשהו אובך, הכל נראה בטוב. אני מוצאת שיש פה שמחה, למרות שזה סתיו, אבל רואים שמחה ככה בכל ה... תמונה הזאת. יפה, אז אנחנו כאילו מדברים גם על איזשהו רגש שהתמונה הזו מעבירה. כן, כן. יופי.
טוב, אנחנו מתקדמים. אז דיברנו גם במהלך המפגשים על מה שנקרא הרגע המכריע, the decisive moment, לתפוס את הרגע, שזה גם מתחום האסתטיקה של הצילום. המונח מתאר פעולה של צלם, שהפעולה מתרכזת בנקודה זמן אחת קריטית, שבה משולבים יכולת הראייה וההתבוננות של הצלם עם האירועים וההיסטוריה במהלכם של החיים. זה משפט קצת מפוצץ, אבל זה לתפוס את השנייה הזאת באמת של שקורה משהו מאוד מעניין, וזה גם הרקע הוא מאוד מעניין, וגם האור והיחס בין הדברים בתוך הפריים עצמם. וגם אנחנו הקדשנו לזה בזמנו פרק על אנרי קרטיה-ברסון, צלם רחוב צרפתי שמאוד מאוד מפורסם, יש לו צילומים מדהימים. שזה צילום שגם אז דיברנו עליו ספציפית, שהוא טען שזהו הרגע בו הצלם הוא יצירתי, אבל הוא גם היה, הצילומים שלו התאפיינו להיות הרגע המכריע, ומצאנו בין צלמינו פה, יש לנו נדמה לי שתי דוגמאות, אז אחד זה של חנני, הוא פה. לא חושבת. חנני? כן, הוא... לא, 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 אני לא רואה אותו. אז גם מישהו רוצה להגיד שתי מילים על הפריים הזה? אז תמיד תגידיית. כן, טוב. אז אני חושבת שאפילו לא צריכים להכביר פה במילים. זה צילום נהדר ומעניין, איך היא, הבחורה מימין, איך הוא תפס אותה במין פוזה כזאת שלא בטוח מי כאן הביא לתמי, וגם הצלמות מאחורה שם שמצלמות אותה, והמעוף של הציפורים שבעצם הצליחה להקפיא אותם, וכל התנועה כאן, התנועה ביחד, היא יוצרת צילום מאוד מעניין, שאתה תוהה מה קרה בעצם שם שנייה אחרי. אז זו דוגמה אחת, ויש פה שוב את ישראל, שאתה יכול להגיד על זה, המיקרופון שלך סגור, יכול להגיד על זה שתי מילים אם אתה רוצה? וגם, זה צולם לפני כמה שבועות בחוף הים, לפנות ערב. וניסיתי לתפוס פה את הגל, את הרסיסים של הגל הנשבר. והצלחת. יש פה עוד דבר מעניין שקשה לי להבין מהו, אבל אני חושבת שאולי זה אפילו משהו שלא, הדבר הזה פה על הגב... וזה תרמיל? זה תרמיל, אבל זה יש כמו מין מעוין של אור אולי או משהו שקרה פה, אבל אני לא בטוחה. בוא. זה לא על הגב, זה מישהו שמסתכל, אין אב אולי מחזיק מצלמה או משהו? לא, לא, לא. רואים בחור מצלם מאחור, אנחנו רואים גב של מישהו שמצלם את הגלים, אבל יש לו פה, יש פה איזשהו, זה לא משנה, לא נתמקד בזה. והשתקפות של השמש, אני חושבת, זה קטן שמש חודרת. כן, זה קטן שמש, גם לי זה נראה ככה, אבל תראו איזה יופי הוא תפס את באמת את הגל ואת השפריץ הזה של המים, וגם בגלל שהתאורה היא כאילו מאחורי המים, אז קצת הכתמים האלה של כאן, של השפריץ הזה, הם יותר קהים, ויש את הקונטרסט הזה בין החלטה מאוד... לא! עלייה, המיקרופון שלך פתוח. אז גם יפה מאוד, זה צילום ממש מעניין עם תנועה, עם הקפאה, עם משחק של אור וצל, ותראו כמה זה קונטרסטי, האור הזה שהוא קצת נמוך כבר, איזה קונטרסט יפה, איזה טקסטורה יפה מקבלים פה עם החול והאבנים. והדמות האנושית, הוא משתלב בסלעים, הוא כאילו עוד סלע. בחלקו. נכון. עכשיו נעבור לצילומי הנוף שלכם, היו הרבה צילומים של, הרבה בעיקר של פרחים וגם טבע וציפורים, אז גם בזמנו דיברנו על צילומי נוף, הזכרנו את הצלם, אחד הצלמים הידועים האמריקאים, אנסל אדמס, שצילם צילומי נוף, הוא עבד עם מצלמות גדולות, עם פלטות גדולות, עם חשיפות של שעות,
אם מישהו מתעניין, אתם יכולים לחפש אותו ברשת ולהסתכל על צילומים שלו מדהימים. תראו בצילום הזה לדוגמה כמה פרטים, זה בלילה, זה באור ירח הוא צילם את זה, ואיזה, כמה גוונים יש פה וכמה פרטים וטקסטורות בחשיפה שיכול להיות שהיא הייתה חשיפה של שעות. אז הוא בכלל, הוא גם אחר כך היה קצת מין לוחם כזה על שמירת הטבע, האמין בערך הרוחני של הטבע. לגבי החברה הוא כתב, אני עדיין מאמין שישנה חשיבות חברתית ממשית בסלע, חשיבות גדולה יותר מאשר בתיאור של מובטל. והוא בהתחלה צילם צילומים נורא יפים של טבע, ולאט לאט הוא התחיל לצלם גם מה האדם עושה לטבע ואיך האדם בעצם משפיע והורס את הטבע. אז פה יש עוד צילום של דניה, אנחנו לא נתעכב עליו בגלל שהיא לא פה. יש פה עוד צילום של אלנה. אני לא רואה אותה. אלנה, את פה. כן, אני פה. כן, אז תגידי משפט אחד על הצילום הזה, כי אנחנו רוצים עוד להספיק עוד כמה צילומים. פשוט עשיתי תרגיל, לקחתי, היה לי צמח בבית. הוצאתי אותו בחוץ. יותר חזק תדברי, שישמעו אותך. הוצאתי את הצמח של הבית. ובא לי רעיון לרסס אותו עם המים, ולנסות לצלם את הטיפות. וזה מה שיצא. אז הניסוי הצליח, מה שנקרא. גם שימו לב לתוך הטיפה. משתקף הגדל. שיש השתקפות של המציאות, והיא הפוכה. ואלה חוקי הפיזיקה. המציאות מתהפכת לנו. אז תראו... זה עם הטלפון צילמת, אלנה? כן, כן, עם הטלפון. צילום נהדר. וגם הרקע המטושטש, איך הוא מוציא את הנושא, איך הוא מבליט אותו ומחיה אותו, והטיפות האלו עם כל הגוונים האלו ביניהם, לא צריך להכביר במילים. שלום פה? לא חושבת שראיתי אותו. אז מישהו רוצה להגיד בקצרה משהו על הצילום הזה? אז מצד אחד הצילום מאוד אסתטי, קונטרסטי, הפרח הוא חד, הוא יפה, הצבעים. הרקע קצת לא בפוקוס, היה מיטיב עם הפרח, אם הרקע היה קצת יותר מטושטש אפילו, כי אנחנו לא ממש צריכים את העלים החצי מטושטשים האלה. ואולי גם יש כאן את העניין הזה של הסימטריה, שאפשר לדבר על זה, אם אנחנו אוהבים את זה, אם זה מעניין יותר, אם נגיד הפרח היה קצת יותר בצד אחר של הפריים, מה זה היה עושה, אבל הפרח הוא חד ורואים בו המון פרטים, וזה בהחלט צילום איכותי. אני חושבת שזה צילום תמים, יש בו איזו תמימות כזאת, לא, בלי הצטעצעויות. כן, יכול להיות. יש פה עוד דוגמה טובה לדבר עליה, ישראל, המיקרופון שלך סגור, אז אם אתה רוצה להגיד משהו תפתח, ואם לא אנחנו נגיד. לא, אני ראיתי את הציפור הזאת הרבה זמן, והיא כל הזמן קפצה, עד שהצטפסתי את הרגע המתאים. אוקיי. אפשר להוסיף שגם המקור וגם העץ שעולה למעלה לאותו כיוון, וגם הזנב של הציפור, זה מאוד מאוד יפה. נכון. רציתי לדעת אם אפשר, ישראל, אתה צלם מקצועי או חובב? חובב. חובב? חובב מקצוען. חובב מקצוען, נכון. מה שאני רציתי להעיר פה בצילום הזה, וגם הרבה פעמים אנחנו באמת לא יכולים, וזה קל להעיר בדיעבד, אבל אם היית לוקח, נגיד, היית מצליח להיות חצי מטר שמאלה, והציפור הייתה מקבלת קצת יותר רקע של השמיים, אז היה יכול לשדרג את זה קצת יותר, כי היא באמת נבלעת לגמרי. בתוך הגזע. בעץ, אבל... אבל זה היה יפה שהיא מסווה את עצמה. זה צבעי הסוואה, והיא מתמזגת בעץ, וזה אולי היה הרעיון שהוא רצה להבליט. ואם יעבור בחור עכשיו, יעבור פה בחור, ולא יעבור אותה. לא, האמת היא שזה לקח לי הרבה זמן עד שהצלחתי לתפוס את התמונה הזאת. כן, ציפורים זה לא פשוט. היא לא שיתפה פעולה.
לא, שימו לב גם לחלוקה, שפה החצי פריים ריק וחצי מלא, ואם אנחנו מדברים על שיווי משקל תמיד בתמונות, פה התצום הרבה יותר כבד ופה הוא הרבה יותר קליל, וזה נותן איזושהי תחושה מסוימת. ויש גם משהו מעניין בזה שאתה אומר, על מה היא מסתכלת, כאילו אנחנו לא יודעים, אנחנו זה, יכולים להגיד שאנחנו תוהים על מה היא מסתכלת, היא או זה האובייקט אחר. שלום אמרנו שהוא לא פה, נכון? אז אנחנו נתקדם הלאה. אופרת? כן, אז דיברנו גם על צילום של שחור לבן, אם אתם זוכרים, הצלמת נועה בן נון, היו לה תצלומים של שחור לבן, ואחרי זה ביקשנו אתכם לעשות את תרגיל, ושאנחנו מצלמים בשחור לבן, אז באמת לצלם אין עניין בכלל בצבע, אבל יש לו עניין בגוונים. זאת אומרת, אנחנו מתייחסים לגוונים, לפרטים, למעבר בין השחור לבין הלבן, ולא מתייחסים ממש לצבע. והרבה פעמים זה, שחור לבן זה צילויים של אווירה, של סיפור. אז בואו נראה כמה דוגמאות. יש פה דוגמה אחת שהבאנו לכם, שהצלם זיו קורן, שאני מאמינה שרובנו מכירים אותו, הוציא ספר, כולו בשחור לבן, עם המון המון תצלומים שנבחרו מתוך המון המון תצלומים מהטיולים שלו וההסתובבויות שלו בארץ ובעולם, וזה רק מראה לנו שהצילום השחור לבן בעצם לא מת, עדיין אנשים משתמשים בו. אז שימו לב מה זה נותן, למשל בתמונה הזו, בעצם מה זה נותן לנו פה, כל החזרתיות הזו, על כל הפרצופים שממלאים לנו את כל הפריים, יש פה איזושהי סוג של תבנית של פרצופים. מישהו רוצה להגיד משהו על זה? אני רוצה שנתקדם, כי כבר שבע ולא נספיק. אז אם מישהו אבל רוצה כן להגיד, אז תעצרו אותנו. יש שם הקשבה בתמונה ההיא, בתמונה הקודמת. המבט שלה היא מופנה למישהו. הקשבה משהו קורה בחזית, שאנחנו לא יודעים מהו. התפת מוצר. עכשיו תראו גם פה מה עושה הדוגמה, בשחור לבן אנחנו שמים לב יותר לדוגמה, תראו איך הפרצוף פה מואר, עושה... זה נינת דרך אגב? אופרת, יודעת אם זו נינת? טייב? לא יודעת, לא, אני לא יודעת. מינה. התצלום הזה שלה קצת דומה לתצלום עם הפרצופים, יש פה חזרתיות, איזושהי תבניתיות שבעצם התמונה מאוד קופצת, אנחנו עוברים בין כל הקדים, שוכבים, עומדים, עקומים, ישרים, וזה יוצר עניין בתצלום. מינה, את פה? לא. לא, אז אפשר להמשיך. דניה גם לא פה, אבל תסתכלו רגע על הצילום היפה הזה, עם כל הפרטים, תסתכלו, שימו לב לפרטים, ובעצם... צילום יפה יפה. נכון. הפרפר על הפרח, כל כך יפה. בדיוק, ובדרך כלל צילום כזה היינו חושבים שאולי מתאים לו להיות צבעוני. נכון. אנחנו גם נורא רגילים, נגיד, במקרה של חמניה, זה כל כך מובהק שאנחנו רגילים לראות את זה צבעוני, וזה באמת פתאום נותן... חמניה חיוורת, החמניה מאוד חיוורת. תחושה אחרת. גם זה שהיא לא ממש סימטרי, זה מאוד מעניין. נכון. אסתי. עוד צילום של אסתי. כן, שוב, ניצול של תנאי האור הנהדרים שיש פה. אני מוכרחה להודות שאני במקור מהצפון, ואני חיה פה רק 3 שנים, והראייה שלי השתנתה לגמרי. מה זאת אומרת? איפה זה פה? מה? שבע. אוקיי. אז היה פה אור ניגודי. צהוב. כן? הדברים מאוד חדים פה. הם מאוד חדים, יש פה אור, תסתכלו על הניגודיות בין השחור ללבן. קונטרסטי. מאוד מאוד גרפי.
הצילומים האלה. ומאוד או שחור או לבן, סוג של כמו אתפס. פלקטי כזה. זה נותן איזשהו אפקט של פוסטר. מאוד יפה, מהצילומים. האמת שהייתי גרפיקאית בימי חיי. אוקיי. חלקית. בסדר. היום נדע על אסתי הכל. פרטטת, גרפיקאית, כל מיני. אז עוד נושא שנגענו בו, זה עיבוד תמונה, היה לנו סדנה על סנאפסיד למי שהשתתף, איך קצת אפשר לשחק עם צילומים ולעשות עיבוד תמונה. ויש גם את השאלות, השאלה המרכזית היא אם אנחנו בעד עיבוד, אם אנחנו אוהבים עיבוד, אם זה טוב שמרגיש, אם רואים שיש עיבוד, או אם זה מוסיף או גורע. יש דברים שקשורים בעיבוד או אפקטים שלפעמים זה רק באמת לעשות תיקונים לצילום, שזה דבר לגיטימי לגמרי, זה גם בזמנו בחדרי החושך היו עושים, בהדפסות או משחקים בפיתוח של נגטיב, כלומר לא תמיד אפקטים או עיבוד זה מילה גסה. אז בואו נראה מה אתם עשיתם. אז יש פה את חנני רפופורט שהוא לא אמרנו שהוא לא פה, אז הוא עשה את זה עם הסנאפסיד, בעקבות המפגש על הסנאפסיד, אז סתם נביט בזה, זה נורא יפה לדעתי, זה סוג של קולה, של שכבות, של שהוא עשה פריים על פריים. המכונית כאילו עפה באוויר. כן, או משופדת עם העמודים האלה. כן, כן. כן, צילום מעניין, זה מין... זה קצת כמו חשיפה כפולה שאפשר באמת באפליקציה הזאת לעשות אותה. וכאן יש את רמי, שהמיקרופון שלך סגור, אם אתה רוצה להגיד משהו? טוב, הנושא של החשיפה הכפולה מצא חן בעיניי, ושיחקתי איתו. בתמונה משמאל זה אנדרטת המגינים, שנמצאת בקיבוץ נגבה, עשינו שם... טיול שורשים כזה בדרום, שהיה גם מזג אוויר טוב, השמיים היו כחולים לגמרי, והתחלתי קצת לשחק איתה, ועם החשיפה הכפולה, יוצר לדעתי לאנדרטה, שבסך הכל משהו מאוד קפוא, נותן לה קצת עומק, קצת מסתורין, וזה מאוד מצא חן בעיניי, וניסיתי לעשות את אותו טריק עם המגדל של השון ביפו, באותו יום שעשינו את ה... סיור עם דני פילץ, מה שלמדתי קצת מהמשחקים, שהאפקט הזה עובד יפה על דוממים. יש לי גם תמונה שצילמתי של ברושים ועשיתי את אותו אפקט. על אנשים או דברים בתנועה זה קצת שונה, לא שזה אי אפשר לגמרי לעשות את זה, אבל זה נראה שונה לגמרי. איך הצלחת לעשות כזה דבר? זה מאוד מעניין. יש בסנאפסי תכונה שנקראת חשיפה כפולה, ואת בעצם מעבירה לסנאפסיט את אותה תמונה פעמיים, ואז את שמה בעצם תמונה על תמונה, ואז מתחילה קצת להזיז אותה עד שאת יוצרת את, את העומק שאת רואה כאן ב... גם יכולה להזיז אותה שהיא לא תהיה מדויקת וסימטרית אחת על השנייה, ואת גם יכולה לתמונה העליונה לשחק בשקיפות שלה. אז הם לא שתי... תמונה יפהפייה, ממש יפהפייה. באמת זה עושה אפקטים מאוד מעניינים ונותן, עם המסגור שרמי עשה, זה נותן לנו תחושה של גלויה בעצם. הם מוזמנים להמשיך לנסות את זה, זה מאוד כיף, התוכנה הזו, הסנאפסיד מאוד כיפי. משחק נחמד לגמרי. עוד נושא שמצאנו בתצלומים זה טקסט בתמונה. שבעצם הם שני דברים שונים, אחד הוא מילולי, אחד הוא ויזואלי, אנחנו גם יודעים שהם לא נמצאים באותו מיקום במוח שלנו, ובדרך כלל אנחנו משתמשים בטקסט לפרשנות, לתיאור, אנחנו עושים איזושהי אילוסטרציה על שיר, אנחנו רוצים לספר על התמונה, לעשות איזשהו סיפור, כותרת, ציטוט, ואנחנו גם ממקמים אותו במקומות שונים, והרבה אומנים משתמשים בזה,
וזה מאוד מעניין, זה מגוון את, את הצילום, נותן לו עוד איזשהו היבט. הבאנו לכם פה דוגמה של הצלם עודד ידעיה, שהוציא ספר צילום, ספר מאוד מעניין, שבעצם הוא גם כותב, וגם הוא צילם את התצלומים האלה, וממש הספר הוא על התמונה, כל הספר הוא על, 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 על התצלומים, כל פעם במקום אחר, תראו, הוא בוחר מה לחשוף מהתמונה ועל מה לכתוב את הטקסט, ובדרך כלל זה, יש את זה גם הרבה פעמים בתערוכות, אבל הרבה פעמים בתערוכות לאנשים אין סבלנות לקרוא את הסיפור, אבל בספר זה לדעתי מאוד מתאים. אסתי פה כתבה לנו גם, אני לא יודעת, יש פה גם בתוך התמונה יש טקסט, והיא גם הסבירה לנו את, את ההשתקפות במראה, בעצם מה אנחנו רואים. הטקסט הוא פשוט מה שכתוב במראה של האוטו. אוקיי, אז לא יודעים את זה, וזה בסדר. אבל מה שאנחנו ככה מבקשות מכם לחשוב, זה תמיד האם הטקסט הוא מוסיף, האם צריך אותו, אולי הוא חוסם קצת את הפרשנות, או שלא. לא, את מתכוונת לטקסט שמחוץ לפריים. שמחוץ, ההשתקפות במראה, את הכותרת, השתקפות במראה. האם למשל, בואו ככה ננסה לחשוב, האם הוא נחוץ לנו, או שאנחנו לא צריכים את ההסבר הזה? מה שמעניין בתמונה הזאת, זה שאתה חושב שהיא צולמה מאחורי מהצד האחורי של המראה. אתה אומר, איך זה יכול להיות? הרי שם אין מראה. זאת אומרת, יש כאן איזו מין חידתיות, כי התמונה נלקחה מקדימה, אבל יש איזו הרגשה שהיא נמצאת מאחורי המראה. אתם הבנת? הסברתי את זה? כן. אפשר להגיד משהו? כן, בטח. טליה, מה שכתוב זה שהאובייקטים שאתה רואה במראה הם יותר קרובים ממה שמופיעים במראה. והנה הידיים האלה הן באמת כנראה יותר קרובות ממה שנדמה. זה מה שהבנתי. כן, אבל הן גם נראות כאילו בתוכו, שיש איזשהו סוג של עומק. כן, הן יותר קרובות ממה שנדמה לך. יש פה שכבות, יש פה עומק בתוך התצלום הזה. זו תמונה מעניינת. מאוד. תמונה נוספת של יפה, שתמונה של שקיעה, שמבחינת התאורה אנחנו כבר דיברנו. רוצים לדבר על הטקסט. על הטקסט. אז יש פה, יפה, את רוצה להקריא לנו? לא, היא לא פה, היא הזמנה. היא יצאה, נכון, נכון. אז בואו, אז יש פה שני טקסטים. אחד ציטוט, ביומר אלוהים יהיה מאורות ברקיע השמיים, ואחד תיאור, אוקראינה, ואפילו הסבר, זמן שקיעה. אז אם ככה מישהו רוצה להתייחס לטקסט, אם זה חשוב, אם זה לא חשוב, אם הוא מוסיף, אז אנחנו נשמח לשמוע. להתייחס למה שקורה היום באוקראינה, אפשר להגיד זה השקט לפני השערה. אוקיי. אוקיי. אקטואליה קצת. אז זה כותרת כבר אחרת שאת נותנת. או שזה מדבר על פירוש, כן. איזושהי תחושה. או שזה עולם הולך ונעלם. תבוסה. מה שאופה מנסה להגיד, זה כאילו בעצם מה שאנחנו מנסות, זה חומר למחשבה, כשאתם, יש לכם צילום שאתם מראים או משתפים, כמו נגיד פה בפול פריים, ורוצים לתת איזושהי כותרת, אז זה חומר למחשבה, מה באמת, איזה כותרת לתת. זה כמו שמקודם הראינו פה טקסט וצילומים, שזה סקטור שלם בצילום, שיש המון פרויקטים שקשורים אליו, ויש לזה בהחלט מקום, לטקסט על הצילום, לטקסט מצד הצילום, אבל בכותרות האלו של הצילומים, אז צריכים לחשוב באמת, אם רוצים להגיד, לצטט משהו ממשהו, אם רוצים לציין, יש חשיבות לציין איפה השקיעה הזאת קורית.
או בכלל להגיד שיש שקיעה. אני יכולה לשאול משהו? ברור. הדרך שבה מפרסמים באתר, שהיא קשה כקריאת ים סוף, אני מוכרחה להודות, זה בעצם צילום, ולפחות אצלי זה לא בצד הצילום הכתוב, אלא באיזושהי תגובה מעל. נכון. לדעתי פשוט הגבתי לאיזו הרצאה שהייתה, שאני לא זוכרת כרגע. לא, לא, בסדר גמור, אבל אנחנו, יכול להיות שזה התרגיל גם שביקשנו בהרצאה, אבל אנחנו מנסות עכשיו לקחת את זה לנושא אחר. בסדר, מבינה, אבל אתם הצמדתם בעצם את הכותרות לצד הצילום. לא, הם היו. ככה זה. המלל היה עם התמונה, הוא בא עם התמונה. כן, כן, הוא בא עם התמונה. יכול להיות שיפה ניסתה להסביר מה אנחנו רואים, אבל הוא בא עם התמונה באותו... זה מלל שהיא כתבה בתוספת כנלווה לתמונה, אז אנחנו במקרה הזה שמנו את זה גם באמת, כי זה פשוט חומר גם למחשבה, אתם יודעים, לתערוכות למשל, יש עוצרים שמוסקים בזה, זה בערך חלק מהמשימה שלהם. מה צריך להגיד? האם צריך להגיד מה זה נותן, אם לפעמים זה אולי גורע, לפעמים זה מוסיף? חומר למחשבה, ואפשר לעשות על זה אינסוף דיונים. זהו. לדעתי סיימנו את הצילומים, אלו הצילומים שהיו, או רוב הצילומים שהיו, והחלטנו לעלות. אז בעצם זה מפגש אחרון לעונה זו שלנו.